פטירת רבי אפרים כהן, בן רבי משה זרחה הכהן, הוא היה בבגדד. כבר כשהיה צעיר, היה לו שם של גאון ומופלג בקדושה ובחסידות. והדיוקן שלו, מי שראה את התמונה שלו, יראה ממש כמו מלאך השם. הוא היה תלמידו של רבי שמעון אגסי. זכה גם הרב יוסף חיים, היה כבר בערוב ימיו, ושמע על רבי אפרים. אז היה רבי אפרים את גיל 20 שנה. שתוקק רבי יוסף חיים להכיר אותו מקרוב, אמר לו בוא אליי, שיב אותו לצידו, והיה מגלגל עם מדברי התורה והיה שמח בו. אומרים שאמר לו, אשרי ילדתך, ירצו שירבו כמותך בישראל. זכה, זכה. הוא היה פה בירושלים, ראש ישיבת המקובנים עוז והדר שבפורת יוסף. ראש ישיבה היה לוקח איתו איתו, כשהיה העלייה של העיראקים, היה הולך איתו, היה נראה מלאך, הולך איתו ביחד למעברות, וככה היו, היה לו פה טוב, היה מדבר יפה, שלהציל אותם, שלא ידרדרו, שלכו לאליאנס וכל מיני מקומות כאלה. היה לומד כל הזמן מחכם סמן אליהו, גם הוא נפטר יום קודם. לא באותו שנה, אבל הוא נפטר בתאריך ב' בתשרי. ורבי אפרים בג' בתשרי. אז היה ראש הישיבה, הספיד אותו, כולם אמרו, עדיין הוא הגיע כיפור והרב נפטר? אמר להם, כן. שבעת ימים קודם, יום הכיפורים מפרישים, כהן גדול מביתו לשכת פרדרין. ולפלאות. הבן שלו זה רבי שלום כהן, עליו השלום שעכשיו נפטר. ראש ישיבת פורת יוסף בעיר העתיקה. זה בנו. קרא לו שלום, למה? בא אליו הרשש, רבי אפרים, אמר לו, בן שיבדד לך, יש לו ניצוץ ממני. תקרא לו שלום. כך היה. קרא לו שלום. היית? כן? בא אליו הרשש בחלום. הוא התחתן מאוחר. משפחת רביע. אשתו היא אחות של חיים יוסף רביע. כן. ככה אני יודע. לא. הם נשואים אחיות. הם נשואים משתי אחיות. דורי. משפחת דורי. משפחת דורי? ארבע. חיים יוסף רביע אחד, והוא לקח אחד. צדיקות, אני מכיר אותה. את אשתו של חכם אפרים, אני חושב, כן, שאני מכיר. היא הייתה אצל הבת שלה, אצל רבי אליהו חמד. אז בשביל זה, רבי אליהו חמד, החתן שלו, יש לו בת אחת, קראו לה שולמית. הם היו פה, כן. הם היו פה, אז לפעמים אני חושב שהיא באה. הבת הייתה באה לפה, כל הזמן. אז זהו, אז כן. אבל אמר לי חכם יצחק, שהוא רצה לעסוק בקבלה, תפסו אותו בבגדד, שהוא קונה ספרים של מקובלים וזה. אמרו לו, אתה לא יכול להתעסק בקבלה, אלא אם כן, תלך לרבי אפרים, הוא יאשר לך, למה הוא היה רווק. אז הלך לרבי אפרים כהן בבגדד, דיבר איתו, למד איתו, אמר כן, אתה יכול, בסדר. שימי את זה פה בארון. אמר לו כן, אתה יכול, בסדר. יש, תעשה, אתה יכול ללמוד קבלה. היה רווק. רווק. אז אחר כך צוחק חכם יצחק כזולי,
אמרתי לו, אבל איך כבודו רווק, מה, כבר הטייטל עוסק ביצועים וזה? אומר, כן. אז הוא צוחק ואומר לי, מה אתה חושב, חכם אפרים וכי היה נשוי? גם הוא היה רווק. וחכמי בגדד אמרו לי שהוא יאשר חלימות קבלה. וגם הוא עדיין היה רווק. תראה איזה דברים היה, איזה דברים. פלא פלאות. טוב, נלמד נשמתם, רבי אפרים כהן בן...